עיתונאי אמריקני יהודי היה בדרך לחגוג בת מצווה לאחת מקרובות המשפחה שלו, ואז הוא נעצר לתשאול בנתב"ג. עיתונאי יהודי אמריקני נעצר לתשאול בנתב"ג. הפעם שב"כ בהודעה חריגה וגם ראש הממשלה נתניהו מפרסמים הודעת התנצלות, אבל זה כמובן לא המקרה היחיד של אנשים שנעצרים בנתב"ג לתשאול. אנחנו רוצים להבין איך המדיניות הזאת עובדת עם מי שהיה ראש השב"כ, אלוף עמי אילון. שלום לך אדוני. שלום וברכה. כששמעת שעיתונאי אמריקני יהודי שמגיע לבת מצווה בישראל נעצר לתשאול בנתב"ג, מה חשבת באותו רגע? קודם כל, הבעיה היא לא פיטר ביינארט, שדרך אגב הוא העיתונאי שעליו את מדברת, שהוא נתפס כאיש, מה שנקרא, המפלגה הדמוקרטית, ליברלי, במושגים של מדינת ישראל, איש שמאל, והוא יותר מפעם אחת תקף, חס ושלום, לא את מדינת ישראל, אבל את מדיניות הממשלה הנוכחית בישראל. זה לא מקרה יחיד. אני אומר לך שהמעצר שלו הוא מאוד מטריד, אבל מהרבה מאוד בחינות הוא פותר בעיה של צבר מאוד בעייתי, לדעתי 5-6 מקרים כבר בחודש האחרון, של אנשים בעלי דעות שמנוגדות למדיניות הממשלה בשטחים. אנשים שחושבים שמדינת ישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית, לא רק יהודית, והמאבק שלהם, דרך אגב, הוא באמת על מידת הדמוקרטיה של מדינת ישראל, שהם מוצאים את עצמם, חלקם רק מעוכבים, וחלקם מעוכבים ומתושאלים, ולכן, מהרבה בחינות, התשאול של פיטר ביינארט, אני אומר, כמעט פרדוקס, דבר מאוד חיובי, משום שכל זמן זה לא פיטר ביינאר, וכל זמן שהוא לא כותב... אז לא מתייחסים לזה. כל זמן שהוא לא כותב על האירוע הזה בעיתונות האמריקאית, אז מה שנקרא, הדברים מתנהלים והכל בסדר. זהו, אז אני חושב שהוא עשה דבר חשוב מאוד, מבלי שהוא התכוון דרך אגב, הוא פתח את זה לדיון ציבורי, ועל זה אני מברך. זאת מגמה חדשה, מי בעצם מנחה את אותם אנשי ביטחון בנתב"ג, את מי ולא לעצור לתשאול? תראה, מי שמנחה את כל הפעילות במעברי הגבול בתחום הזה, זה שירות ביטחון כללי, ואני חושב שכל אזרח במדינת ישראל צריך להיות מאוד מאוד מוטרד מהתופעה הזאת. כשאנחנו בודקים בעצם איך פועל שירות ביטחון כללי, אז היום, אחרי הרבה מאוד שנים, היום כבר יש חוק שנחקק כבר לפני כמה שנים. החוק מפרט גם את התפקידים, גם את הסמכויות, אבל בעצם קובע במידה רבה מאוד את מסגרת הפעילות של שירות ביטחון כללי. אז שירות ביטחון כללי על פי החוק צריך בעצם לתת הגנה למדינת ישראל ולאזרחי מדינת ישראל מפני טרור, ריגול. אבל יש נושא אחד שהוא מאוד מאוד מורכב, המושג חתרנות מדינית. חתרנות מדינית זה דבר שהוא נתון לפרשנות. יש הרבה מאוד פעולות שנתפסות בעיני אלה שעושים אותן כלגיטימיות, ובעיני אחרים כלא לגיטימיות. אבל הדבר שצריך להדאיג זה שלמיטב ידיעתי שירות ביטחון כללי, על פי הפרשנות שלי, כפי שאני קבעתי כשאני הייתי ראש שירות, לא עוסק בשום פנים ואופן בפעילות גלויה. כל אדם שעמדותיו ידועות והוא מתנגד לא למדינת ישראל כמדינה יהודית, אלא מתנגד למדיניות ממשלתית, אבל שלא פועל בצורה חשאית פעולה שכוונתה לייצר אלימות, לשירות ביטחון כללי אין סמכות. אין סמכות לא לעכב אותו, כן. לא לעצור אותו, לא לתחקר אותו. אז אני אשאל אותך בצורה ברורה, הנחיות מאז שאתה היית ראש השב"כ השתנו? קודם כל אני לא יודע, אבל אני יכול להגיד לך דבר אחד, ובגלל זה אני כל כך מברך על מה שאני מבין עושה ראשת האופוזיציה, שהיא בעצם דורשת דיון במקום היחיד שבו הדיון הזה הוא אפקטיבי. מי שרוצה להרחיב או לשנות את תפקידי או סמכויות שב"כ
יכול לעשות את זה רק במסגרת, אגב, ממשלה לא יכולה לעשות את זה, קבינט לא יכול לעשות את זה, אלא באישור של תת הוועדה, של ועדת חוץ וביטחון, שהדיונים שלה הם חסויים, אבל יש שם גם גורמי אופוזיציה, שרק הם יכולים לאשר בשירות ביטחון כללי את הרחבת הפעולות של התפקידים שלו. ולכן אני מאוד מברך על, על הדיון הזה שאני יוצא מתוך הנחה. אני לא מעלה על דעתי שיושב ראש הוועדה, שאגב היה ראש שירות ביטחון כללי, אבי דיכטר, והוא גם דרך אגב זה שבזמן שהוא היה ראש השירות נחקק החוק, אני לא מעלה על דעתי שהוא לא יאשר או לא יכנס את הוועדה הזאת כבר בשעות ובימים הקרובים, משום שהתהליכים שאנחנו כרגע רואים, לפחות על פי הפרסומים בעיתון, תהליכים שצריכים להדאיג לדעתי כל אזרח במדינת ישראל. דברים מעניינים שלך, אלוף במילואים עמי אילון לשעבר, ראש השב"כ, אנחנו מודים לך שזוכחת איתנו הבוקר וסיפקת את התובנות שלך. תודה רבה. תודה.